כאשר אנחנו מדברים על המילה הגדולה הזאת, מהפכה, עלינו לזכור שהשינוי הפוליטי המהותי, כלומר שינוי ביחסי השליטה שבין בני אדם וכל אלו שאינם אנושיים, כמעט וחסר ערך ללא שינוי תרבותי. כלומר, מה שאנחנו עושים בחיי היום-יום, באופן שבו אנו רואים וחושבים את כל אלו שאינם אנושיים. הוצאת דרור שחבריה הם רון דהן, רימונה גרסון, אורנה רינת וחן קליינמן, ביצעה צעד היסטורי בארץ, כשהחלה לפרסם ספרים שכל עיסוקם הוא באופן שבו אנו חושבים ופועלים ביחס לבעלי החיים. היה לי הכבוד הרב להוציא את ספרי הראשון, ראו את החיה, כספר הראשון שהודפס על ידי הוצאה זו. אובדן האני. אושוויץ וירושימה הציגו לעולם חורבן מעשה ידי אדם, אשר הביא לא רק לידי סופם האלים של מיליוני בני אדם כאוכלוסיות, אלא גם לידי מחיקתו המוחלטת של הקורבן כפרט. שוב לא היו אלה קלי העולב שכוונו אל ליבו של האדם היחיד, אלא מחיקה גסה, רוחבית ומחריבה בלחיצת כפתור, אשר אינה מזהה את קורבנותיה ואף אינה חשה צורך לעשות כך. דפוס זה של מחיקה מוחלטת של הזהות והייחוד של הקורבנות מאפיין הן את תעשיית המוות בבתי המטבחיים והן את תעשיות המזון. מי שיראו זאת כעניין אסתטי בלבד, ויש כאלה שיראו גם אותו כלא חשוב יחסית למעשה ההרג עצמו, אך בעיניי הדבר המחריד ביותר בקרטון חלב או בהמבורגר, הדבר הנורא מכל, המגעיל והמזעזע ביותר, מצוי בעובדה שבאותו קרטון חלב לא נמכר חלב של פרה אחת, אלא חלבן של אלפי פרות שהורבב יחד לפני שהגיע למדף. כמו החלב, גם ההמבורגר התעשייתי מכיל סיבי שריר ושומן של מספר רב של פרות, לא של פרה אחת בלבד. כשאנו שותים חלב פרות, אנו מדמיינים חליבה של פרה ושתייה של תוצרתה, אך למעשה אנו שותים את תוצר ביזתן של רבבות, טיפין טיפין בתוך כוס החלב. פרות בלי זהות, עם היסטוריה מחוקה ובלי כבוד, אפילו אותו כבוד דמיוני שהחקלאים מדברים בו. זה שהם כביכול מעניקים לבעלי החיים, אותם הם קולהים ומהם הם גוזלים הכל. תודה.